גלישה בשבילי זה המקום שבו אני לא חושב על כלום. אתה לומד לאלתר, אתה לומד להגיב למצבים שונים. הגלישה היא כמו החיים. אני מרגישה שזה מאוד מאתגר לאזן בין החיים האישיים לעבודה, אבל אני חושבת שצריך לעשות את זה כמו שצריך, צריך לעשות את זה נכון, למצוא את הזמן בשביל עצמי, למצוא את הזמן בשביל העבודה. ובאפלייד אני מוצאת את הזמן הזה. עצם העובדה שאני יכול לגלוש וגם להגיד שאני הולך להתעסק עם התחביב שאני כל כך אוהב, שהוא חלק בלתי נפרד מהחיים שלי, הופך את המקום להרבה יותר מכיל ואוהב. ביקשנו, תנו לנו מקום בצל ונבנה לנו סטנד לגלשנים. אמרו לא, נעשה בעצמנו. תוך זמן מאוד קצר קמה לנו חניית גלשנים מפוארת שלא קיימת בשום מקום אחר. אפלייד הוא מקום שהוא מאפשר. כל עוד אתה עושה את העבודה שלך בצורה טובה. אם לא הייתי באפלייד, אני בטוחה שזה היה שונה, אבל אני לגמרי מוצאת את הזמן לעשות מה שאני אוהבת.